שלום. שלום. מה המצב? מה קורה? בסדר גמור. בוס. טוב, ברוכה הבאה לפודקאסט שלנו. זה בעצם הפודקאסט של יוניברסל. סתם, נראה לי שנורא מעניין אנשים לשמוע מאחורי הקלעים, את יודעת, כאילו, איך עושים את המוזיקה, מה זה אומר, החיים של האמן בכללי ושלך בפרט, כאילו זה... את בחורה מעניינת, let me tell you. וברוכה הבאה. תודה רבה. תרגישי בנוח, כמו שאת מרגישה. בואי, ספרי רגע מה קורה עכשיו, כאילו, על מה את עובדת, איזה מוזיקה, איך השנה האחרונה שלך נראתה? השנה האחרונה שלי הייתה, כאילו, קצת לחזור כזה הביתה ולעשות ברור עם עצמי. ופחות לחפש את הבחוץ ופחות להתרשם מהבחוץ, יותר לחזור למה שאותי מעניין ומה שאותי מרגש, ויותר לגיטרה. לא שתמיד זה גיטרה ותמיד אני מלחינה וכותבת את זה, אבל כאילו אני חושבת שהשנה העבירו אותי שיעורים יפים כאלה תקשיבי, כפרה, מה שיש בתוכך זה מה קורה, וזה מה עובד בסופו של דבר. לא בקטע עסקי, בקטע אותנטי ואמיתי, כאילו. מה את מרגישה כאילו, מה העביר אותך את השיעורים האלה? המלחמה, הבשלות, הניסיון, כאילו, אני 7 שנים עושה את זה. בחנתי כמעט, כאילו, את הכל, באמת, הלכתי לכל הקצוות המוזיקליים. ואני גם מאוד אוהבת הקצוות, אני אוהבת מלא סגנונות מוזיקה. ובסוף, דווקא החיבור איתך עשה לי את זה כאילו יותר, כאילו סגר לי את הפינה, אני זוכרת שישבנו באיזה מקום, אמרתי, תקשיבי, חמודה, את רופאה. את רופאה, את לא יכולה להיות לא פדיקוריסטית, ולא משדיסטית, ולא שחיינית, ולא... את יכולה, כאילו, אני יכולה לעשות כאילו מלא סגנונות ומלא דברים וזה. אבל בסוף, מה שאני עוברת בחיים הפרטיים שלי, שזה כאילו ריפוי ובאמת התפתחות, ובאמת להשיל כל הזמן מעלי קליפות וכזה, זה התפקיד שבאתי לעשות במוזיקה. ולקח לי זמן להבין את זה. כן, אני חושבת לקח לי זמן ושיעורים מאוד לא זולים. מאוד לא זולים. כמה עולה שיעור? הרבה מאוד כסף. זה מעניין מה שאת אומרת, כי באמת אנשים, כשהם, את יודעת, שומעים נרקיס, ויש להם איזה אימג' בראש, אז יש להם כמובן כאילו את שדות, ואת הולכת לך, כאילו את הלהיטים הגדולים, אבל הם בעצם לא יודעים שאת משוגעת, סתם, לא שאת קשור. מטורפת לגמרי. שיש בזה הרבה מסע של חיפוש אצלך. כן. כי כאילו, הם לא יודעים מה את שומעת באוטו. רוצה לגלות להם? בדיוק השבוע עלה מישהו ואתה אומר לי, וואו, זה הדבר האחרון שהייתי מצפה לשמוע באוטו של נרקיס. כן, אני שומעת, אני כותבת את שדות, אבל אני שומעת טרנס באוטו, ואני שומעת ג'ייזי של פעם, כאילו קצת האולד סקול, ואני שומעת, הרבה סגנונות שירים של מעגלים, אני שומעת דברים מאוד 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 מגוונים. אבל בסוף שאני הולכת לגיטרה ובדיפולט שלי זה שדות. כן. זה מצחיק כי גם מה שאת אוהבת בתוך נגיד הטרנסים, כן. זה מוזיקה קהילתית. מה זה אומר? זאת אומרת שאני חושבת שבסוף, כאילו מההיכרות שלנו וממה שאת מספרת, יש את הבת אולפנה הזאת ששרה על גיטרה סביב המדורה, ויש את זאתי שאוהבת טרנסים, ושרוצה רגע לפרק את כל הרגשות האלה על הרחבה. אבל אני אומרת, כאילו, מה שמשותף לי לשניהם, קודם כל זה הרוח. ממש. זה רוחני. אני אגיד, אני בטרנס שומעת את הרוח. כן. אני לא שומעת את הבאסים אני שומעת את הרוח שבזה. והקהילתיות זה כאילו, זה מרגיש לי, אני בחיים לא הייתי במסיבת טבע, כן? אבל זה מרגיש לי שכאילו יש משהו משותף של אנשים שבאים לא רק לשם המוזיקה, אלא באים לחגוג את זה יחד, להרגיש חלק מקהילה
שבא לחגוג את זה, זה מה שמספרים לי, כאילו בואי תספרי קצת, אבל זה אין על החיוכים, אנשים, אין על הביחד, אני הכי אוהבת בעולם. מבחינתי גם, כן, אני גם מהאלה שמדליקות, בואו, תבואי, זה כזה. ברור, הביחד והאנשים, זה מה שיוצר את ה... גם יש לי זה כל הזמן קטע כזה של כאילו, מה שאני אוהבת, אני חייבת שתאהבי גם, כי אני אוהבת את זה, את חייבת לשמוע, בואי, תתחברי. זה צורך כזה של, בא לי שנהיה ביחד. אז נהיה ביחד גם בטרנס וגם בהופעה, ובשבת נהיה ביחד, וכאילו, בכלל, ביחד זה שווה ברמות. בא לחבר. כן. אני חושבת שגם הקצוות האלה בין באמת מה שאת שומעת באוטו, שהם קוד למה שאת אוהבת לרקוד, כן. זה כאילו, את יודעת, זה חלק מהפרסונה הנרקיסית, שהיא מורכבת, היא לא לפי, הנה הדתייה הקלאסית שעושה ככה וככה וככה לפי החוקים, והנה קיבלת את המדריך למשתמש הגנרי. אבל זה קצת מכניס אותך לצרות. כן. אני לא יודעת אם לצרות, אבל זה, כן, אבל כאילו זה פשוט תהליך, זה לוקח לי יותר זמן להסביר את עצמי לקהל. איפה את מרגישה את זה? שבאמת, אנחנו בישראל קטנה, ולהיות דתי היום יש לזה מאוד תבנית עם כללים, זה בא עם ספר הוראות, בפרט אם את אישה דתייה. יש חוקים לא כתובים, עזבי את ההלכות. יש חוקים לא כתובים בלהיות אישה דתייה. את מצפה, אפילו את תל אביבית, שכאילו, יש לך תבנית. ואז שהכרת אותי, אמרת, ככה לא לימדו אותי בבית ספר, מה זה אישה דתייה. נכון. You know? זה מה שקורה עכשיו בארץ, שבא לאנשים, בפרט, החבר'ה שלי, הקהל שלי, שרוצה להגיד, תקשיבו, אי אפשר לעמוד בציפיות של מה שאנחנו הכנסנו את עצמנו לתוכו. זה לא עובד ככה. כן. הבורא הוא הרבה יותר גדול מהספר חוקים שאתם מצפים שאנחנו נעמוד בו. זה לא עובד ככה. כן. ואנחנו רואים את זה. כאילו... תשמעי, יש לך מלא טוקבקים ותגובות על דברים שאת מעלה. מלא. שזה פחות נעים. כן, אני גידלתי את זה אור מחוספס, כי מתחילת הדרך, גם שלא ידעת שאני שומעת טרנס באוטו, ולא ידעת שאני נראית איך שאני נראית, באלבום הראשון שלי, שזה עלה כבר ליוטיוב, תסתכלי עוד מלפני 7-8 שנים, לא הבינו מה אישה עם כיסוי ראש מוציאה מוזיקה לכולם. ואני עוד בהתחלה בשיא התמימות שלי סיפרתי את עניין הרב, כאילו הייתי הכי תמימה, כאילו, אני אמיתית, כאילו, שאלתי רב, אשכרה, והוא אמר לי כן. וזה היה טעות, אולי, לא יודעת. לא, כי בואי, את מקבלת, גמרו את הרב, כאילו זה... לא הבנתי עד כמה זה יעשה אש. עד כמה את חייזר. כן, לא, אני באמת הייתי תמימה, באמת. אבל יש לי שאלה, את חושבת שאת חייזר בתוך הדבר הזה, או שאת חושבת שיש פה איזה עניין של יפי נפש שמשחקים אותה? כי כל אחד הוא קצת דתי לפי דעתו, וכל אחד, שוב, אני מוציאה את הצדיקים הגמורים. יודעת כמה אנשים כותבות לי, בוא נדבר על זה שאני אישה דתייה ובא לי לצאת למסיבת טרנס ומסתכלים עליה בעין עקומה. יודעת כמה נשים כותבות לי, בוא נדבר על זה, שאני רוצה להתגרש, ואני רוצה לחיות את החיים שלי, ואני גם רוצה לגעת את הלים, ואני גם רוצה ללכת לתאילנד, לשתות, לא יודעת מה, קוקוס מעל העץ, וזה כאילו לא עובר בגרון. עכשיו, זה מצחיק, למה? כי בתכלס, באמת מה שאת אומרת, כולנו עוברים, לכולנו יש שריטות, וכולנו לא by the book. נכון. כל דתי הוא בן אדם. קודם כל דתי הוא קודם בן אדם. זה נשמע מוזר, אבל זה האמת. אישה מטפחת היא אישה. אישה. שזה כשלעצמו דבר מסופק. מאוד מורכב. והורמונלי, ומטורף, ומשוגע. היא שמה על עצמה מטפחת, אז מה זה אומר עכשיו שהיא, לא הבנתי, נכנסת לחליפת, אני לפי הספר, לא מצחקת ימינה שמאלה? אני חושבת שהמטפחת הזאת היא גם גורמת לאנשים להסתכל עלייך באמת אחרת? זאת אומרת, זה מה שאולי מסמל עבורם. כן. שאתה חייל הולך עם מדים בתחנה מרכזית. מה מצפים ממך? אתה חייל, אתה עם מדים. נכון. זה מדהים. זה מדהים. כן. אני הולכת עם המטפחת, אני אומרת, אני מכריזה שיש בורא לעולם. כן. ואני תחתיו, ויש מישהו מעליי. אבל אם אני ממשיכה את ההקבלה לחיילים, פתאום כולם משטרה צבאית.
וואו, ברמות. כאילו, וואו. את הולכת עם זה, זהו, עכשיו, בדיוק. אפשר לתת לך דוחות, כן. אפשר להכניס אותך לכלא. מותר לזלזל, מותר לשפוט, מותר הכל. הבנתי. כולם משטרה צבאית. רגע, את חושבת שחלק מהשליחות שלך זה באמת קצת לשנות את ה-state of mind הזה? כן, אני לאחרונה רק הפנמתי את זה. אחרי שהרגשתי שהשם כבר אמר לי, כפרה, אם לא תדברי ותראי, חבל. הבנתי. חבל. כן. כן. אני גם מרגישה את זה, כאילו, לגמרי, גם ברמת זה השיח סביבך, וגם אנחנו יודעות שמתי שאנשים מתרגשים... לא, משהו קורה בעולם, אחותי. כן. משהו קורה בעולם, אנשים רוצים להתקרב לבורא, אנשים... איזה קטע תמיד קורה לי, תמיד שאנשים באים לדבר איתי, כאילו, בפרטי. כן. מה המשפט הראשון של ישראלי, של יהודי? מה? איך הוא פונה אליי? איך? שלא תראי אותי ככה. וואלה. סטיקר. כך כולם, כן. בנים, בנות. נרקיס, שלא תראי אותי ככה. אני, יש לי אמונה. כן. כל אחד שבא לדבר איתי, שלא תראי, תראו, חיים שלי, אני אראה אותך ככה? מה זאת אומרת? מבינה? יש לנו כל כך כאילו בראש, שצריך להיראות משהו כדי להיות מחובר לבורא, או כדי להיות נשמה בגוף. עכשיו שאני חושבת על זה, אני חושבת שבפגישה הראשונה שלנו, אני אומרת לך, שלא תראי אותי ככה, אני מאוד מאמינה. אני אומרת לך שאין אחד. יש לי משפחה חרדית, יש לי זה, כן. שלא תראי אותי, אני לסבית, אני תל אביבית, שלא תראי אותי ככה. למה? כן. כי באמת יש לנו, כאילו, קודם כל, הדיפולט, זה קודם כל לשפוט את הבן אדם, כאילו, קודם כל, הוא דתי, אז הוא צריך... לא, נגמר גם הסרט הזה, הבורא אומר, צאו מהסרט הזה, צאו מהסרט הזה. אני אוהבת כל כך, לא שאני אומרת, דרך אגב, שלא עכשיו יקפצו עלינו גם בפודקאסט הזה, תגיד לי, נרקיס אמרה עכשיו, מותר לעשות הכל, כי הבורא אוהב אותנו. לא, אני לא אומרת את זה. יש הלכות, יש תורה, יש רבנים, הכל טוב ויפה. לא את הכל אני יכולה לעמוד בזה. וזה לא מוריד אותך, וזה לא מעלה אותך ממני או ממישהו אחר. אז בואי נדבר בעצם על הדבר שהכי פותחים עליו עין בהקשר שלך, שזה זה שאת בעצם זמרת דתייה. ותספרי לי רגע על הרגע שבו החלטת פשוט להיות זמרת, כי זה גם סיפור מטורף. אוקיי, אז כאילו זה גם לא, את מבינה, זה גם לא החלטתי, אני לא החלטתי, זה הוא החליט, כאילו הכוכבים הסתדרו כזה, אבל כן היה בי רצון שהתעורר בגיל 33, אחרי שהתגרשתי. אני עם 2 תינוקות בבית, ובעברי עשיתי אלבום באנגלית עם דני מועלם, אבא של יסמין מועלם, כי הייתי גר בתל אביב, כי הייתי חילונית, כאילו זה ישב לי במאחורה, אבל כמו שהרבה אנשים חשבו, אני אמרתי, טוב, מוזיקה והבורא זה לא הולך ביחד. זה אי אפשר, עכשיו אני גם רוצה להתקרב לבורא, אני לא יכולה לעשות מוזיקה, זה סותר. ידעתי שיש את הדבר הזה של כל באישה ערווה, למדתי בבית ספר דתי, אני יודעת בדיוק מה כתוב, ואז סיימתי טיפול אצל המטפלת המהממת שלי, אצל יוכי, וכתבתי צדות. ועבדתי אז עם איזשהו מפיק דתי, שהשמיע את זה גם לחנן בן ארי, ועוד כמה אנשים, ואמרו לי, תקשיבי, זה לרדיו. ואז אמרתי, מצחיק, צחוקים. כאילו, אני עם כיסוי ראש, אני עם תינוקות בבית, התגרשתי, זה לא הז'אנר. ואמרו לי, כן, כן, זה. ואני זוכרת שעכשיו עשיתי את השיפט הזה בעצמי, וקיבלתי את האומץ להרים את הטלפון לרב, והייתי מוכנה גם לשמוע ממנו לא. וואו. שלדעתי זה אחד הדברים שבן אדם יכול לדעת, אם הוא בטוח בעצמו, זה שאם הוא יסכים גם לקבל את הלא. ובכל זאת לעשות את זה. זה אומר, כאילו, קיבלת, זהו, אישור, אתה יכול לעוף. כי באמת הייתי בכל שהוא אומר לי לא. כן. הייתי בטוחה שהוא אומר לי לא, ולהפתעתי הרבה, הוא אמר לי כן. וואו. והייתי בקשר עם צח דרורי בגלל האלבום שלו. זה מטורף שהוא אמר לך כן, לא בקטע דתי, בקטע של גם היית מוכנה שהוא יאמר לך לא, אבל זה מרגיש לי שכשהוא אמר לך כן, אולי אפילו יותר פחדת. כי פתאום, אני לא יודעת, תגידי לי את, כי פתאום את כאילו, אם לא, אז בסדר, אז ביי, אני אחזור לחיים שלי הקטנים. נכון. הכל טוב. נכון. פתאום אומרים לך, כן, את יכולה לעשות את זה? אמא, איזה פחד. פחד אלוהים. כן. פחד אלוהים. וגם תמימות, כאילו, הכי תמימה בעולם. כן. ואז את מתגעגעת לתמימות הזאת?
במובן היצירתי. במובן היצירתי. שנרקיסה קטנה הולכת בעולם ועושה מוזיקה, ואומרים לה שזה יפה, והיא לא יודעת מה היא שווה עדיין, היא לא יודעת מה זה תעשיית המוזיקה, היא לא יודעת איזה סרט זה להוציא שיר ושהוא לא יצליח, ואיזה סרט זה להוציא שיר ושהוא כן יצליח. כן, הייתי רוצה כאילו... לכתוב מהמקום שכתבתי את שדות. כן. לשבת בבית הכי מצ'וקמק שגרתי בו בניצן, בלי הרבה אמצעים, ולכתוב את שדות. כי זה הטהור. כן, כי זה הטהור, כי לא ידעתי, מה שאת אומרת, יחסי ציבור, רדיו, סינגלים, גלגלצ, ייכנס, לא, שאתה, עולם. כן. עולם. אז הוא נותן לך את האישור. אז הוא נתן לי את האישור, והזיק הזה שכאילו ישב וחיכה לי שנים, פשוט נדלק ברגע. באמת, פשוט נדלק. בתוך שנייה, מיילים, שלמה ארצי, דודו טסה, אהוד בנאי, נצ'י. שולחת מיילים לכולם. מה זה מיילים? כאילו אני באטרף של העולמות. כן. שומע, כפרה, אתה חייב לשמוע את האלבום, אתה חייב... עובדת בזה כאילו אני כבר איזה 20 שנה בתעשייה. וואו. ונכנסת לזה בפול פאוור, כאילו, שמה את כל הכסף שהיה לי אז, שהתגרשתי, חילקנו את הכספים, היה לי איזה אדמה, מכרתי אותה, ופשוט שמתי את כל הכסף על האלבום, ונסעתי עם אוטו מצ'וקמק, עם חצי פאנצ'ר לאולפן, 3 ימים, והקלטתי אלבום. להגיד פאקינג, הם אסור להגיד פאקינג פה. דברו יפה, אני מבקשת. והקלטת אלבום. והקלטתי אלבום, כן. אוקיי. לא, זה אלבום חשוב. כאילו, כמו פעם כזה, שמקליטים אלבום שלם, כן. עם נגנים בחדר, כל אחד בבוט משלו, ומקליטים. ואני לא יודעת מה יהיה, כאילו, אני לא יודעת שאחר כך משחררים סינגלים, זה צריך להיכנס לרדיו, אני לא יודעת איך זה עובד. תמימות, נטו. אוקיי, אז עכשיו בואי נרוץ קדימה להיום. אם זה ההפך מהתמימות, אז מה את מרגישה שהיום זה, הנה המציאות שהיא כבר שונה לחלוטין, יש את הטיק-טוק, יש את זה לא כבר כאילו, את יודעת. אז זה שלב, אז קודם כל היה את התמימות, אחר כך היה את הוואחשיות. מה זה הוואחשיות? וואחשית, כפרה, לא למדתי את הביזנס. למדתי את התעשייה, כפרה, הבנתי מה הלו"ז. ואז זה הולכת איתך, ולהביא לי עיתים, והייתי כאילו, הייתי באמוק. לא נחה, לא ישנה, רק רוצה להתפוצץ ולעשות, ולדחוף, ולריב עם העולם, ובאמת, הייתי כאילו בטירוף של הטירוף של הטירוף. כן. ואז מלחמה, קורונה, עניינים וזה, ואז באמת, העבודה ההתפתחותית בסוף עכשיו הביאה אותי לאיזה מקום של, זה הכל בבית. לא שאני לא חולמת בגדול עדיין, אני מאוד רוצה, אני חולמת בגדול. כן. אבל אני לא מחפשת את זה בחוץ. אני מחפשת את זה אצלי. את לא מחפשת בחוץ מה? את המספרים הגדולים של הלהיטים? לא, את המוזיקה, את השירים, את ההשראה, את האמת. כאילו, האמת היא באה מתוכי. מה שהתחיל את הכל זה ענני ושדות. נכון. הייחודיות שלי דווקא לא להיות דומה לדברים, למה שקורה בחוץ. דווקא הפוך, לחזור למה שאני הצגתי מתחילת הדרך. כן. נכון, זה פשוט ברגע שיש תולכת איתך, נגיד, שזה באמת להיט מטורף, והיה שיר השנה באקו"ם, וכאילו, יש איזה הישג שנגעת בו, השגת אותו, היית הדבר הזה, זה גם אני מניחה שהשיר שהכי מוכר שלך, כן. וכאילו השאלה אם עכשיו ברגע שנגעת בדבר הזה, זה לא רק תמיד איזשהו ניסיון לשחזר את זה, כאילו זה כזה איזשהו שיא מסוים בקריירה, ועכשיו לכי תשברי את הראש, איך את עושה עוד אחד כזה. בדיוק. כן, זה הציף רב, כאילו גבוה ממש. כן. זה כאילו, אבל הבנתי שכאילו אין מה לשחזר. יש את שדות, יש את גלבי, יש את הולכת איתך, יש את תלך ישר. ממה אתה בורח. ממה אתה בורח. נכון. זה כאילו תמונות. זה תמונות. מהחיים, כן. נכון. גם יש ביניהם הבדל, כאילו אם אני חושבת אפילו בין השדות והנני וממה אתה בורח, כן. שזה כזה ניר מימון ואלקטרוני וזה, כן. אני חושבת שתמיד מה שסובב את הראש, כאילו בהקשר הזה, זה ההפתעה מהם. ההפתעה? ההפתעה. וואלה. לא יודעת, כי אני כאילו סבבה, יש את נרקיס האלבום הראשון, שזה באמת כזה התמימות, ולשמוע
את זאת שבאה מהאולפנה ושבאה ממדורות. ואז יש פתאום כזה, אוקיי, רגע, הסאונד המעניין. כאילו את מחפשת. כמו כל החיים שלי, כן, אני מחפשת. אז כל החיים את מחפשת. כן. מה את מחפשת עכשיו? לא יודעת, לעזאזל. אני לא רגועה בגדול. כן. לא רגועה, כאילו, אני חושבת שככה גם נולדתי, וזה מזל אריה. זה מזל אריה. לא רגועה. לא רגועה. אבל לא בקטע רע, כאילו... בקטע, אני צמאה. אני צמאה לרוחניות, אני צמאה גם לחומריות. כן. אני צמאה לה ביחד, אני גם אוהבת את הלבד שלי. אני כל הזמן... יש איזה, ברוך השם, איזה חיות כזאת שכל הזמן... עכשיו, שלא תביני, יש לי רגעים שאני משתבללת, אני שבלול נוראי. אני עוד לא פגשת את הרגעים האלה, אבל בסדר. לא, יש לי רגעים שאני שמה את השמיכה על הראש, אף אחד לא לדבר איתי, לא לפנות אליי, הכל מתרסק, הכל לא נכון, הכל טעות. כן. זה לא הכיוון, זה לא... ואז אני יוצאת מזה. ואז את רוצה לטרוף את העולם שוב? ואז אני רוצה לטרוף את העולם עוד פעם, כן. גם במובן האישי, גם בקטע של לטרוף, למצוא זוגיות. כן. פעם בא לי עכשיו להתמס... כאילו, די, עכשיו... לא, עכשיו בא לי להתפרע. בא לי לבלבל קצת אנשים. לבלבל אנשים. לבלבל גברים. כן. כאילו לבלבל את... הרי זה אני המבולבלת. אבל בא לי, אני מכניסה אותם לתוך הבלגן שלי, כאילו. הבנתי. שואלת, ומה את רוצה? לא ברור. אין תשובה כרגע. פשוט תזרום עם הסיטואציה. אבל תני משהו למי סתם, אני כאילו... הבחור שימלא את דרישותייך. מה הוא צריך? תני לי 1, 2, 3. יואו, שמי, אבל אני יודעת שהתשובות גם לא יהיו קלאסיות, וזה לא, הוא צריך להצחיק אותי, הוא צריך... תביא, תקשיבי, יצאתי... תני לי... עם דרווישים, ויצאתי עם... מה זה דרווישים? מיליונרים. באמת אני אומרת לך. כן. יצאתי עם איזה סופר רומנטי, כפרה, ויצאתי עם איזה ארס של העולמות, כאילו, זה אנרגיה, you know? אנרגיה. כן, אין חוקים בזה. אין חוקים, קצת. אבל משהו בכל זאת איזה must? הרוחניות מסוימת, משהו שצריך... שמי, גם בזה חשבתי שכאילו זה חייב להיות איזה... כזה, איזה דתי שאני מדמיינת. כן. למה, אני דתייה שכאילו מדמיינים? לא. לא. אז גם... בעצם זה שאנחנו מדברות בכלל על איזה סוג גברים את אוהבת, זה נראה לי כבר שובר איזה... זהו, את מבינה כאילו? כן. ואני מניחה שגם כאילו שם אני מחפשת, שאולי אני סתם אומרת לעצמי, כאילו כן, בטח, אני מחפשת כבר את האחד וזה, אבל אני קצת גם אוהבת להתערבב שם. הבנתי, קיצר, סיבכת לי את האמא. לא, תראה, אין לי תשובות ברורות, כי הרי כלום לא ברור פה. הבנתי, כלום לא ברור. בסדר גמור. אבל כיף, חיים. אבל מי שיוצא איתך, מה הוא מקבל? את הדבר הכי מטורף ומשוגע שהיה לו בחיים, באמת. רכבת הרים. רכבת הרים. אבל בלי בחילה. בלי בחילה. אולי קצת הלב נשבע קצת. קצת, שריטות, דמעות, כאילו צריך את זה, you know? ברור. אבל חיים על 200. וואו. חיים על 200. אף פעם לא משעמם. אבל רגע, אבל חיים על 200. יש גם את נרקיס שבבית. ברור, מה זאת אומרת? ומה היא? מעצבנת, סתם. מתעצבנת מהילדים. מתעצבנת. כאילו ילדים, כן, אני הכי כאילו, כן. לא הרבה במטבח. אוקיי. אם צריך לרבוץ, אז אני רובצת בספה כמו שצריך. כאילו, או שאני באטרף הזה, או שאני ברביצה טוטלית. כאילו, לא לדבר, אי אפשר, לא יכולה להזיז אותי. ואני אימא. והילדים שלי הם בראש מעייניי כל הזמן, כאילו, והם הכי גם מטרללים אותי מכל העולם. 2 בנים. ומשפחה, אני קרובה, אני גרה גם פיזית ליד המשפחה, כאילו, זה הכי חשוב לי בעולם, האחרים שלי, ההורים שלי. ההורים. ויש לי גם הורים כיפים כאלה. כן? כן. השאלה הקלאסית הנשאלת זה, איך הם הגיבו כשאת רצית להיות זמרת? הם ממש תמכו בי. אבא שלי שילם את הסשן הראשון לדעתי. די? כן. וואו. כן. אבא, תעזקי וזה, אני עושה זה. כן. אז גם הם נשמע שאולי הם קצת הובילו אותך לצאת מהקופסה. הם המעריצים הכי גדולים שלי היום.
הם נוסעים לטיולים בצפון, תחנת דלק. נרקיס, תראי, תדלק פה, אני אמרתי לו שאני... אוהב אותה. שאני אמא של נרקיס הזה, אוקיי, אמא, ככה זה אומר. אני יכולה להורים שמסתובבים ואומרים לה מתדלק. נרקיס, אמא שלי, אני עם הבנקאית פה, היא אמרה שהיא אוהבת את השיר מלכה. אבא, יופי כפרה, תודה. כאילו, זה כזה. זה כזה. הם מצחיקים כאלה. מדהים. חשבי פה מסעדה בראש פינה, והוא אומר שהוא מת עלייך, יופי. הביאו לנו קינוח, כי אמרתי לו שאני אמא של נרקיס. רגע, אבל זה נשמע שהם אלה שקצת, כאילו, זאת אומרת, סבבה שאת באה מבית דתי וגדלת בהתנחלות וכל זה, אבל גם הם לא ההורים הקלאסיים שאומרים לך, לא, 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 על הכל. כי גם שהייתי בהודו, וגנבו לי את כל הדברים, הם שלחו לי כסף, וגם שגרתי בתל אביב הייתי חילונית גמורה, אבא שלי שילם לי את השכר דירה, כי הוא אמר, אם אני משחרר את הקשר איתה, אני עפה לי. וואו. אז עדיף לי להיות קרוב אליה. והם באמת חכמים בקטע הזה, את מבינה? כן. ובאמת זורמים איתי עם כל השיגונות שלי, כאילו ברמה של... השבוע הייתי צריכה את הרכב, את הג'יפ, כי זה מסיבת שטח, זה הרים וזה. ממי, המפתחות, הכסף, הכל פה, תהני במסיבה, ביי. וואו. אז אני כותבת לחברת, ראית הורים כאלה פעם? כאילו, לא הבנתי. מטורף. זה מדהים, אה? ממש. ויום למחרת, ארוחת שישי, אוכלים, קידוש, שבת, קידוש, הכל, כאילו. וואו. וואו. זה החיים. למה זה נגמר? השם ייקום דמו. סתם, חס ושלום. היי, וואו. למה זה נגמר? למה זה נגמר? וואי, יש מלא סיבות. אני חושבת שמלכתחילה קצת נכנסתי באין כניסה. יש לי לפעמים צורך כזה. כן. You know? מה, כאילו, את אומרת מראש זה מישהו ש... לא, אני אגיד לך את האמת, קודם כל הוא היה צעיר ממני, כאילו, בלי להתרברב, אך נתרברב בסמוי. קדימה. התרברבות סמויה. כן. כאילו, אתה יודעת, יש מלא הצעות, ומתחילים איתי, ודווקא מי שכאילו אומר לי, תקשיבי, אני אולי לא, אתה יודעת, אני לא בסיטואציה כרגע, זה דווקא, מה זאת אומרת? למה אתה לא בסיטואציה כרגע? תסביר לי, מה הבעיה? כן. שמעתי משהו על גברים סטרייטים וזה שקשה להם להיקשר ולהתמסר ל... לא, זה לא הוא באמת בתקופה, כאילו בזמן כזה, להכניס אישה כמוני לחיים שלו היה באמת כאילו מאוד מאוד, זה ביג. ובמקום שאני אגיד, אוקיי, כאילו, כשתתבגר, כאילו, או כשיגיע הזמן, או לא יודעת מה. אז זה עשה לי דווקא, למה? מה? אני צ'יל, אני לא בלחץ לשום דבר, כאילו. גם יש איזו ציפייה שכאילו, אני אציע את הנישואים, לא כפרה, זה לא... כן. זה לא. ייקח זמן והרבה ביטחון שאני ארגיש כדי שאני, את יודעת... רוצה להתקדם. פרק ב', כן. כן. אז היה סימנים כאילו מלכתחילה, ואני פשוט באמת קצת הייתי עקשנית כזה, ובלא לראות את זה. והאמת שהרווחנו מזה מלא דברים, כי באמת היה לנו אהבה מטורפת. וואו, באתי לשאול אותך אם היית מאוהבת. אחרי הרבה זמן שלא הייתי ממש מאוהבת, כאילו. כן, עכשיו הוא התנסה, אבל לא נורא. לא, בסדר, מה שמגיע, מגיע. לא, גם היה גמור עליי. אבל נשבר לך הלב? כן, לא יודעת. מה זה נשבר על... כן. זה מגננה או שנשבר? כן, אני לא יודעת. נשבר לי הלב? אולי, כן. זה בסדר. זה אנושי. כן. את בן אדם. חד משמעית. זה לא רק לביאה. אני עליתי זה לאחרונה שאני בן אדם. כן. זה היה חדש לי. סתם. כן, נשבר לי הלב. וגם לא נשבר הלב. זה כאילו, רצינו מאוד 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 אחד את השני, וזה מאוד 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 לא היה נכון. הבנתי. לא לך ולא לא. לא לי ולא לא, כן. אבל שוב, זה היה באמת אהבה על 200, כאילו... שזה גם מרגיש כמו להיות בן אדם. כן. זה היה, כן, זה כאילו, ליטרלי רצתי איתו בשדות, כאילו, ונפלתי, והייתי ילדה, ומסיבות, ובחיות, ושבת, וטיולים, ואינטריגרים, ומריבות, ולהשתגע, הכל מהכל היה בזה, כאילו. ואני חושבת שמה שאפשר את זה, שבאמת הוא לא בן אדם רגיל, ואני לא בן אדם רגיל. אימא'לה. כן, אז זה היה כאילו, זה היה טירוף. אז אולי הדבר שאת...
כאילו, צריכה, זה כן איזו השלמה שהיא יותר בחור כזה יציב, שירגיע קצת את העניינים. כן. לא יודעת, אני מציעה. כן, כן. כאילו מישהו שהוא כזה... שבסוף, כן, אני צריכה להרגיש, כאילו, זה נגמר כי כבר לא היה לי שום ביטחון, אני צריכה להרגיש שנייה יציבות. אני לא יכולה להיות גם זאתי שבתעופות עולם, וגם הוא בתעופות עולם, וזה... בסוף אישה צריכה להרגיש ביטחון. אבל זה היה שיעור מדהים, וזה פתח לי את הלב, וזה לימד אותי שאפשר להיות גם באהבה, וגם בקדושה, וגם כאילו, שאפשר להיות הכל מהכל, ושיש דבר כזה אהבה, כאילו, אהבה מטורפת. וואו. כן. וזה נתן לך השראה ודברים למוזיקה? כאילו זה... אני עוד מעכלת כזה, כאילו, אני עוד אכתוב על הפרידה הרבה, אני מניחה. כאילו, אני עוד אכתוב על זה הרבה. זהו, ברמת המוזיקה החדשה שאת עובדת עליה, מה קורה שם? למה לצפות? כאילו, אני יודעת, אבל תספרי להם. לצפות לזה שזה שירים מאוד חשופים, שכל מילה אני חותמת עליה מכל הלב שלי. כאילו, בין אם אני עובדת עם עוד יוצרים, בין אם אני זאת שכתבתי את זה, כאילו... ושהשיר יעשה את השליחות שלו, כאילו, אני מאוד מכוונת מטרה לזה. שהשיר יעשה את השליחות שלו, שמישהי, ילדה, אישה, לא משנה מישהי, תשמע את השיר הזה, ואו תהרהר בזה, או תקבל מזה איזשהו כוח, או תבין אותי, כאילו, ותתחבר למה שאני עוברת. כן. כי אני מאמינה שבסופו של דבר, מה שאני עוברת, ואיך שהקדוש ברוך הוא ברא אותי, כזאת, זה בשביל שאני כאילו, באמת אדבר להרבה אנשים שעוברים, אחת עוברת את זה, אחת עוברת משבר, אחת עוברת אמונה מול הבורא, אחת כועסת על הבורא, אחת זה, והכל ביחד כאילו, אני רוצה להסכים שזה יעבור דרכי וזה ייגע בכמה שיותר אנשים, אז אני מאוד, כאילו, מאוד מסתכלת על זה בצורה הכי מדויקת שיש, כאילו, אם עכשיו יוצא שיר, כן. אז אני חותמת עליו בכל הנשמה שלי. ויש שם, בשיר שאת הולכת להוציא, יש שם שורה שכאילו כל מי שהשמעת לו, הוא כזה, וזה נמאס לי להוכיח שיבוא כבר המשיח. Yes. אז מה כוונת המשוררת? גם במובן שנמאס לי להוכיח את המקום שלי של הזמרת הדתייה בישראל, ואת זה שאני... כאילו, כל מה שאני מחזיקה בתוכי, הרצון לזוגיות, ואז הרצון לסתם שטויות, כן. והרצון להתקרב לבורא, וגם הרצון לרקוד במסיבת טבע, כאילו, כל הדבר הזה של די להוכיח, ואז מה אני מגלה? שמה שאני עוברת, כל אחת עוברת במישור האישי שלה. וזה מטורף. ואז את אומרת מצד אחד, כאילו, יש מחיר, קודם כל יש מחיר לשליחות הזאת. נכון. זה לא פשוט להיות אני. זה לא פשוט. זה מאוד מורכב. ואני, מה שנקרא, עוברת על הבשר שלי. כן. השיר הזה שעומד לצאת, זה כאילו נכתב על הבשר שלי. וואו. ואז כשאני מנגנת את זה לאיזה מישהי, היא בוכה, כי זה פוגש אותה גם. ואז את מבינה שכאילו, את מבינה את המהות העמוקה של המוזיקה ואת המהות העמוקה של כולנו, שאנחנו כאילו מחוברים וקשורים. כן. מה שאני עוברת, גם את עוברת בעולם שלך. לגמרי. מבינה? רק שאני מול כולם באמת. רק שאני ביוטיוב, נכון, וכולם מסתכלים עליי. נכון. וכולם רואים את הפגמים, וכולם רואים את הטעויות שלי, וכולם רואים את החיפושים שלי. רגע, תני לי, את אומרת טעויות, אבל תני לי דוגמה לטעות. במישור המוזיקלי, כאילו? בקריירה בחוץ, את אומרת, כולם רואים לי את הטעויות. תביאי טעות שכולם רואים לך. כולם רואים לי. כולם רואים את ההתבגרות שלי. מה, כולם רואים את זה שהלכת לרוקדים עם כוכבים? כן. מה השטויות? מה זה לרקוד עם אישה? לא הבנתי. אני מתה על גברים, לא הבנתי. מה הקשר? מה הקשר? אני רוקדת עם גברים במסיבות טבע. You know? או שירים שכאילו... רגע, אז נגיד רוקדים עם כוכבים. סתם, בואי נתעכב על זה שנייה. טעות חיי. את אומרת? בטח. למה? כי הם לא שילמו לי כמו שצריך. זו עבודה קשה, אני לא רקדנית, אני רקדנית. בעולם שלי, כאילו. את לא רקדנית צ'אצ'ה. כן, כאילו, what the fuck, כאילו, אני לא הולכת לפי חוקים, גם מה זה להגיד לי, יש חוקים, איזה, לא. כן. אני לא אשב באולפן, אקרא את התחת בשביל 8 שעות. זה החיפור, המרוץ הזה, יאללה, זה פריים טיים. יאללה, בואו נעשה, רוצים פרסום. מה, what
what the fuck, לא מעניין. לא מעניין. כן. הפרסום האמיתי בא בסוף מזה שאני כותבת בשיר שלי למישהי, שאתם לא רואים את הסריטות שלי, אתם לא רואים את הדמעות שלי בלילה. זה פרסום אמיתי. זה יגיע הרבה יותר רחוק מאשר שכפרה הדיחו אותי בפרק השני בעובדים כוכבים. יש יותר נביח מזה? אין. כאילו, את מבינה? זה כזה, וזה גם כל הגדילה שלי, תחשבי, כל הגיל ההתבגרות שלי הוא ביוטיוב. את רוצה לראות איך נרקיס גדלה? כן. תפתחי את היוטיוב. תסתכלי סדות שאני מבצעת לייב בגלגלצ לפני 7 שנים, איך נראיתי. וואו. ותסתכלי אותי היום, ותראי את כל הדרך שעשיתי. שזה דרך גם מטורפת וגם כאילו, את אומרת גיל ההתבגרות, אבל התחלת בגיל 33. זה לא משנה, אני ילדה, אני מתחילה מאפס. זה מה שהבורא עשה איתי, חסד. הבנתי. שהתחלתי לטפל בעצמי, לטפל בילדה שבי, שזה מה שהביא אותי לכתוב את שדות. כן. והתחלתי מההתחלה. וואו. מההתחלה. כאילו, איך שגדלתי עכשיו, ככה את רוצה שהיו מגדלים אותי כשנולדתי באמת. בלידה הפיזית שלי. הבנתי, אז יש לך 2 תאריכי לידה. יש לי 2 תאריכי לידה. ובאיזה מזל את בשני? לא, זה גם אריה, זה לא גם אמציא. אריה, די, לא, אי אפשר, ברור, אין לה. את בסוואנה, ואת לפעמים תוקפת, זה הכל. כן, כן. מדהים. אבל, כן, אני חושבת שאפשר לבטא גם את הנשמה, כאילו, וגם את הרוחניות, וגם את האש, וגם את התשוקה, וגם את המיניות, וגם אפשר, כאילו הבורא הוא התגלות של הכל, אז אפשר באמת להיות הכל מהכל, כל עוד את שומרת על הילדה שלך. רגע, ואם כבר אנחנו על הבורא, כל הקריירה המוזיקלית שלך, מה, זה גם היה רכבת הרים באמונה מולו? כן. במחשבות כן. שלך סביב זה? כן, ברור, כועסת עליו רצח. כועסת. בטח. מה, כשדברים פחות עובדים? בטח, אני הדתייה, אלה עולות כפרה עם ג'ינס וגופייה, שרות לך, השם, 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 לא הבנתי. כאילו, לא, אני הייתי פה ראשונה, לפני 8 שנים שכאילו הנני נכנס לרדיו, זה היה כאילו בלו מיינד, זה כאילו, אני לא האמנתי. כן. שיקחו דווקא את הנני. כן. שזה שיר דתי. מה זה דתי? היום, תראי, הטופ בשירים זה השם יתברך תמיד אוהבתי. כן. זה הזיה. כן. כשאני התחלתי, זה היה כאילו כמה שפחות סממנים דתיים. נכון. כמה שפחות, you know? כן. היום זה, הפזמון זה שיבוא כבר המשיח, וכולם בוכים מזה. נכון. היום זה לגיטימי. היום זה ברור למה אנחנו רוצים משיח. למה? מה את חושבת כאילו, את חושבת שישראל עברה איזשהו תהליך של חיבור יותר גדול? כן, אני חושבת שהשם אמר לנו, לא הבנתם? לא הבנתם מי אתם? כמו שהוא עושה לי בפן האישי, הוא עושה לכל אחד מאיתנו, והוא עושה לכל אחד מאיתנו כאילו בגלובל. לא הבנת מי את באמת? את שכחת שאת הבת של אברהם, יצחק ויעקב? שאת כאילו כפרה, את נסיכת עולם? סבבה, בואי אני אעביר אותך דרך. שמה הדרך הזאת כוללת מלחמה? כאילו... מלחמה, חוסר הצלחה, כישלונות, עיכובים, בירורים, כאב, הכל וזה, בשביל שכל אחד יישב בבית ויגיד, you know what? הנה עכשיו שמו את הרב ינוקה בטומורלנד. כן. בפנים שלכם, תורה, כאילו, בכל העולם. זה כמו במיקרו ובמקרו. שכחת שאת נשמה מדהימה ואת אישה מהממת? בואי אני אזכיר לך. אני אקח אותך, סוב אותך בכל העולם, תתחילי לך לקושש בשדות זרים, ותחזרי הביתה ותגידי, יואו, איזה קטע, היה לי את זה בבית. וואו. לא ידעתי. אותו דבר. היה לי את זה בבית. היה לי את הגיטרה בבית. כן. היה לי אותי בבית, היה לי את הילדה שלי בבית. והלכתי וחשבתי שאני שם, איפשהו בשוויץ, באנגליה, בארצות הברית, כן. לא, לא, זה פה. זה בבית. וזה פה, בבית, ומה שבבית, כן. זה השורד. זה מה שנוגע בנשמה. הבנתי. נורא מרגע, נורא דרמטי זה עכשיו. לא, בסדר, אנחנו, אבל זה נכון. בואי תגלי לכולם על השיר הבא. בואי תגלי לי את הסוד, כן, בבקשה. זה לא השיר הבא שלך. זה לא, זה קאבר. אבל מה כן השיר הבא שלך? יש לי שיר שעומד לצאת שהוא מאוד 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 חשוף, שבאמת כאילו מסכם את מה שדיברנו עכשיו, שהוא
הדואליות, העולם המורכב הזה, שאני גם לבד, ואני גם קשורה למלא מלא אנשים, שאני גם רוצה מאוד מאוד להתקרב, ושלפעמים אני מתבלבלת בלהוכיח לאחרים מה אני. ואני לא רוצה להוכיח כבר, ולא רק אני לא רוצה להוכיח, אני חושבת שאף אחד בעולם לא רוצה להוכיח. יש בורא אחד, ורק מולו אני בסוף שאני שמה את הראש על הכרית, רק אליו אני חייבת דין וחשבון. ואם אני מסכימה להגיד את זה בקול רם, אז כולם אחר כך מסכימים להגיד, וואלה, תכלס, היא צודקת. לא רוצה להוכיח גם. הייתי באיזה מקום מדהים במדבר, ובמקרה הייתה שם חינה וכלה שמתחתנת, והיא אומרת לי, את יודעת שבדיוק לפני יומיים אמרתי לעצמי, אני לא רוצה להוכיח יותר לאף אחד כלום. אני לא רוצה להוכיח את זה, די כבר עם הלרצות להוכיח. כן. אז זה נותן אוויר, כאילו, ואז את מבינה שהשיר הזה הוא... שאת צינור. ממש. שאת לא העניין. כן, להוכיח יכול להיות שזה נשי, זו תכונה יותר נשית שאנחנו נורא רוצות. כן, שוב לנו להוכיח, כן, אנחנו... כן. כאילו... ודווקא השיר הזה, כתבתי אותו מאוד יוצרים, וכאילו הפזמון היה צריך להיות אחר לגמרי. כן. ומאוד היה חשוב לי להביא את זה לעולם שלי, ושנכנסתי לתוך הטקסט, לקחתי את זה באמת למקום שלי, ופתאום הבנתי, יואו, זה כזה גדול, זה בכלל, זה לא אני. כן. זה כולם. כולם נמאס להם להוכיח. נכון. כולם נמאס להם. ושיבוא כבר את המשיח, כאילו, זה המישהו הזה, שיגיד, תקשיבי, את בסדר. כן. איך את בסדר. ככה הבורא רצה אותך. כן. בדיוק ככה. ככה בראתי אותך. ממש. זה מדהים, אנחנו תכף צריכות לסיים, אבל אני רק רוצה להגיד שזה מדהים שמצד אחד יש לך את הצד הזה שלה. את עולה לבמה ואת באיזה מוד ביונסה ולכבוש וכאילו פורצת דרך וכל הדברים האלה שכאילו, אני לא עכשיו סתם מתחנף, אבל אני אומרת כאילו, זה נאמר עלייך ואת יודעת את זה? ומצד שני, האישורים האלה שאת מחפשת, ולהוכיח שיבוא משיח, וזה שיגידו לך, זה שאת גם וגם וגם, זה בסדר. זה שאת גם דתייה וגם עושה את מה שאת רוצה לעשות, זה בסדר. וכאילו, זה הדברים שמרכיבים. אז נראה לי שהשיר, בתור מי ששמע אותו ויודעת לעשות לו ספוילר, זה מה שהוא בא לתאר, את הדבר הזה של הרצון. את האמת האמיתית, את החיים האמיתיים, זה החיים. כן. שיש לנו מלא לפעמים חברים, ואנחנו יכולים גם להרגיש לבד, ואת זה שאנחנו יכולים להיות חיות. כן. אבל אנחנו יכולים להרגיש שאנחנו רוצים לרצות אולי אחרים ולהוכיח שאנחנו בסדר, ויש מאיתנו הכל מהכל, וזה בסדר. להיות הכל מהכל. מדהים. אני הולכת להוציא שיר שהוא מאוד מאוד חשוף ומשקף ממש את זה כמו, נכנסו לי לבפנים וצילמו רגע את הלב, אז ככה זה נראה. איך קוראים לו? שקוראים לו 1000 חברים. שזה כאילו... יש לך 1000 חברים? יש לי 1000 חברים, אבל הם לא מכירים אותי. וואו. Yeah. במשחק שלך, את צריכה להגיד לי... אני אוהבת משחקים, בבקשה. אוקיי. בבקשה. את רוצה להקריא את השיר שעוד לא יצא? שאת רוצה לשיר אותו? אלם, מה זאת אומרת? לשיר את השיר? זה המשחק? לא. מה המשחק בזה? את רוצה משחק יותר מעניין? אני יכולה לתת לך משחק יותר מעניין. את רוצה להתקשר לאקס? זה המשחק שאת רוצה? אומייגאד, אני חסמתי אותו, אני לא יכולה להתקשר אליו. כאילו אני יכולה, אבל הוא חסום. רגע, אז אני נותנת לך אופציה. דברי אליי. את רוצה... איך אני אוהבת אתגרים, איך היא אוהבת? בטח. נו. טוב, זה כזה חובה או חובה. אוקיי. חובה או חובה? חובה. אוקיי. הראשונה אבל. אוקיי, את יכולה להקריא את הפתק האחרון שכתבת. אומייגאד. או לקרוא את ההודעה האחרונה מהאקס. היא רוצה לגמור אותי. עכשיו, את שניהם אני צריכה לראות בעיניים שלי כדי שיהיה אמין, ואל תמציא לי עכשיו דברים. אז... טוב, אני לא מקריאה לך את כל ההודעה, כי יש פה הרבה רעל כפרה, אני מקריאה את הסוף. אוקיי, תני לי. אומייגאד. כן? ככה. כן. תודה על החום, טוב, זה אחרי שיצאתי עולה לחיים, כן, שלא זה. כן. תודה על החום והאהבה שהענקת לי, שהייתי כל כך זקוקה להם.
תודה שיכולתי להיות אמיתית לידך עד הסוף, שרצתי איתך בשדות אשכרה עד שנפלתי, שיצאתי איתך למסיבה הראשונה שלי, שעשית איתי שבתות ביחד ולא הייתי לבד, שליווית אותי להופעות, ועשית לי נחת, ועוד מלא דברים טובים שבאמת הייתי לידך הכי אני עד הסוף. זה כי אתה אפשרת את זה. יש לך צד שמלא חום באהבה, שאני מתפללת שהאהבה הבאה שלי תתעלה מעל זה. ביי מאמי, זהו, לא יכולה להחזיק את זה עוד רגע, בריאות ושלום פנימי. אמא! זו הדעה, קודם כל, מדהים, ניצחת משחק, אני לא יודעת מי עוד יתחרה, זהו, אפשר לסגור אותו, אבל... טוב, שלא תדעי איך ההודעה הזאת התחילה, כן, אבל... הרסת לי את החיים. ברור, לא, אבל זה... אז זו הודעה מאוד מאוד יפה, ואם דיברנו קודם על מה זה לצאת עם נרקיס, זה לפחות לסיים בכאילו לקבל שיר. כן, ממש. זה מטורף. מה זה, אחותי? זה שירה. כן, כן. זה ממש ממש יפה, וזה לרוץ בשדות אשכרה, ואת... ממש רצו בשדות עד שנפלתי ממש ליטרלי, כמו ילדה בת 6. יואו. יס. איזה... מאחלת לכולם אהבה כזאת, אבל בריאה. אבל בריאה. רק להוסיף את הבריאות. כן, רק בריאות, קצת בריאות נפשית, ואנחנו שם. ממש. בסדר גמור. טוב, סיימנו. די, אבל היה לי כיף איתו. כן? גם לי היה מאוד מאוד כיף. ואני מחכה לשיר ולהמשך החיפוש, כי זה של החיפוש בחוץ, אז אולי זה לך... שלא ייגמר החיפוש אף פעם. כן, אבל לך זה תמיד כזה מסובך, והנה רואים שאת עושה טעויות, אבל הקהל זה כזה, זה מרתק. איזה כיף. כיף גדול, ממש. איזה כיף. תענוג. תודה, נרקיס. I love you, baby. Love you. איזה כיף. וואו!